שהידע לגביהם מעולם לא נפסק ואסור לו שייפסק. והלימוד החוזר ונשנה של הדברים הוא בהחלט ראוי, וגם כמובן היצירה החברתית, הקהילתית, הכל כך חשובה הזאת. עומד בפניכם ישעיה, הרמטכ"ל ה-20 של מדינת ישראל, ומטבע הדברים יותר מחובר לאונה הביטחונית, לצד הביטחוני של אתגרי המדינה. וכשאני מסתכל על האתגרים שמולם ניצבת מדינת ישראל, ואני צריך לאגוד אותם במספר משפטים ובלא יותר משבע דקות, ונשארו לי בערך 5, אז אני צריך ורוצה להתמקד בשלושה דברים בלבד: ביכולת הביטחונית שלנו, ביכולת החברתית שלנו, ובגיבוי שאנחנו מקבלים מהעולם בכלל ומהקהילות היהודיות בפרט. אתגרי הביטחון של מדינת ישראל משתנים לאורך השנים. הם היו שונים כשהקימו את המדינה, ודובר פה עכשיו על 70 שנות מדינה. הם היו שונים כשנולדתי, הם היו שונים כשהתגייסתי, והם שונים היום, 40 שנה לאחר מכן. אני רוצה לומר לכם שגם בעוד 40 שנה הם יהיו שונים פעם נוספת. ולכן מדינת ישראל תמיד תידרש ותמיד תהיה המדינה הכי חזקה במזרח התיכון, שיודעת לעדכן את התשובות שלה לגבי כל איום ואיום, ומוכנה להתמודד עם כל אתגר שלא יקרה. הנקודה השנייה שהיא חשובה, וכשמסתכלים על הציונות, אז רצינו להקים פה בית לאומי לעם היהודי בברכת מדינות העולם. נשענו על כ"ט בנובמבר, וגם היום אני חושב שמעמדנו בעולם הוא דבר חשוב. אני מודה, אני לא צריך נשיא אמריקאי שיגיד לי מה הבירה שלי, ואני לא מתרגש מהצבעה שתבוא אחר כך. בירת ישראל ירושלים הייתה, הווה, תהיה, נלחמנו עליה, נהרגנו עליה, ונמשיך להגן עליה, לא משנה מה יקרה. מצד שני, אנחנו צריכים לשמור קשר חיובי עם אומות העולם, והקהילות היהודיות בעולם הן שותפות שלנו במפעל הציוני. וזה שאנחנו חיים פה, זה לא אומר שאנחנו לא צריכים את האנשים בעולם, ובעיניי, ככל שאני מבין את לימוד, אז הוא בהחלט פלטפורמה מאוד מאוד חשובה, שמחברת את האנשים שנה אחרי שנה לסיפור היהודי, לסיפור הציוני, לסיפור החברתי, והדבר הזה הוא מאוד חשוב. והדבר השלישי שתרשו לי לקבוע, למרות שאני איש צבא לשעבר, שהוא החשוב מכולם, קשור ביכולת החברתית פנימית של מדינת ישראל. אנחנו אמנם באים ממקומות שונים. אנחנו באים ממדינות אחרות, ממוצאות אתניים שונים, מתרבויות שונות, אבל כולנו בני אדם, כולנו מחלקים את אותו חבל ארץ, ואנחנו חייבים לחיות אחד עם השני ואחד בשביל השני, כמובן שקודם כל יהודים, אבל כל אזרח במדינה באשר הוא. ואני אגיד לכם למה אני אומר את זה. כי אנחנו יודעים שלפני 3.5 שנים נסתיים מבצע צוק איתן. במבצע צוק איתן, לצערי, איבדנו 68 חיילים ו5 אזרחים. ועוד 3 ילדים שנרצחו לפני כן ביהודה ושומרון, ו2 קצינים מגבעתי שנהרגו אחר כך בפעולה בצפון. לא היה לי זמן תוך כדי המלחמה לבקר את המשפחות האלה, אבל אחרי המלחמה הלכתי משפחה אחרי משפחה לבקר אותם, לשבת איתם ולהיות איתם. ואני ראיתי שם דתיים וחילוניים, וראיתי שם עשירים ועניים, וראיתי שם ספרדים ואשכנזים, וראיתי שם יהודים ולא יהודים. ראיתי שם את כל החברה הישראלית, עולים חדשים כישנים, ויש לצערי במקום של הכאב מקום לכולם. ומה שאני לקחתי
מהמקום הזה, זה שיש גם מקום לאושר משותף של כולם, ולחיים משותפים של כולם, ולעזרה הדדית בין כולם. ואני חושב שאנחנו צריכים לחתור לשם, להיות אף פעם לא עם אותה דעה, גם אין סיכוי, כולנו פה מכירים את זה, שלושה יהודים, שלושה בתי כנסת, אחד שהולכים, אחד שלא הולכים, ואחד שאף פעם לא הולכים. אבל זה בסדר. וחילוקי דעות, יש להם מקום. ואנחנו מתפתחים ביהדות רק בגלל שאנחנו מתווכחים, בר פלוגתא, אנחנו מתווכחים על מה צריך לקרות ולא, לא על מה צריך לקרות. אתם יודעים לומר טוב ממני בלימוד, בית הלל ובית שמאי, לא סתם מביאים את כל הוויכוח. מביאים את כל הוויכוח, כי לוויכוח יש משמעות לא רק לפסיקה שלו בסוף. אז אנחנו צריכים ללמוד לחיות ביחד, אחד עם השני, אחד לשני, והמסגרת הזאת שקוראים לה ציונות בעולם, וקוראים לה ציונות בישראל, וקוראים לה מדינת ישראל, צריכה לדעת להכיל את כולם. כשאני מנסה להסתכל 40 שנה קדימה, 50 שנה קדימה, או 70 שנה קדימה, ואת זה אפשר לעשות לפי מה? לפי הילדים שנולדים היום, לפי הדור הצעיר שקיים היום. אני מרשה לעצמי להיות מאוד מאוד אופטימי. אני ראיתי ומי משרת בצבא, איזה חבר'ה נהדרים. אני רואה היום בעולם ההייטק שבעיקר בו אני נמצא, איזה חבר'ה נהדרים. אני רואה בתנועות החברתיות שגם בהם אני מעורב לא מעט בכל מיני ארגונים חברתיים, איזה רצון אדיר יש לתת. ולכן אני מאמין שבסופו של דבר החברה הישראלית תמיד ידעה להתמודד עם כל קושי. עם קושי ביטחוני כשהוא היה רלוונטי כקושי ביטחוני, עם קושי כלכלי כשהוא היה רלוונטי, עם קושי כלכלי, תיקחו את אמצע שנות ה-80, כמה היה מסובך וקשה פה, ועם קושי חברתי כפי שאנחנו פוגשים אותו עכשיו. אני מאמין במדינת ישראל, אני מאמין בחברה הישראלית, אני מסתכל אין נתח שמייצא קבוצה גדולה מאוד בחברה הישראלית שלא נמצאת כרגע בתוך האולם הזה, אבל הוא חלק משמעותי וחשוב ביצירה הישראלית שתמשיך ותתפתח. אני לא יכול להאריך בדברים, הייתי שמח לשבת אתכם עוד ועוד ועוד, אבל עוד לא קיצרו את המרחק בין תל אביב ואילת, ואני חייב להספיק להגיע למטוס שהביא אותי לכאן ויחזיר אותי צפונה. אני רוצה לאחל לכם כנס מוצלח, בריאות טובה, ושיהיה לכם מעניין. תודה רבה לכם. ספסיבה. בלשוי ספסיבה.